אהלן, שלום לכולם, אני דודי סיני ואני יועץ מס במקצועי. אני בעל משרד עצמאי למעלה מעשור ואני מטפל בבעלי עסקים בהתנהלות מול רשויות המס. חלק מהדברים שאני עושה זה גם הצהרת הון, ואני מניח שאם הגעתם לדף הזה, זו הסיבה שקיבלתם ממס הכנסה דרישה להגשת הצהרת הון. אז הצהרת הון, שתדעו באופן כללי, זה מסמך שבו אתם מדווחים על הנכסים שלכם ועל ההתחייבויות שלכם. ומעבר לכך, אני עשיתי קורס מאוד מאוד מקיף עם למעלה משעתיים של תוכן שמסביר לכם מאלף ועד תף איך למלא את הצהרת ההון לבד. אני מסביר לכם קודם כל על מה זה הצהרת הון, איך מס הכנסה מסתכל על זה, מה הוא רוצה שתגישו לו. אנחנו נעבור על הדגשים להכנת הצהרת ההון, איך ממלאים את זה כמו שצריך כדי שלמס הכנסה לא תהיה אף טענה כלפיכם. אני אעבור שורה, כן, מדובר ב4 עמודים ולמעלה מ100 שורות שיש בהצהרת הון. אנחנו נעבור שורה ואני אסביר לכם מה מס הכנסה רוצה, למה הוא מתכוון, ואם זה רלוונטי אליכם, אז איזה מסמך אתם צריכים לצרף. מעבר לכך, אם יש משהו לא ברור, אני מבטיח לכם את התמיכה שלי. אם לא הבנתם משהו, אם יש משהו שלמרות שהקורס מאוד מקיף לא דובר עליו, אני מזמין אתכם לשלוח אליי הודעה פרטית בוואטסאפ, לא קבוצת פייסבוק, אלא ממש הודעה פרטית בוואטסאפ. אהלן דודי, קוראים לי, תרשמו את השם שלכם, יש לי שאלה לגבי קורס הצהרת הון, ומה השאלה? אני אשמח לעזור לכם, וזהו. אז אם קיבלתם הצהרת הון ואתם רוצים לחסוך הרבה מאוד כסף, אז הקורס הזה מוצע לכם במחיר, אני בטוח, ב1000% הכי נמוך שאי פעם פגשתם שקשור להצהרת הון. והוא נמצא פה בקישור למטה, אז שיהיה בהצלחה.